איתך. אני אמשיך עם ליאוניל. אתה מרגיש? שמחה גדולה, כי כל כך דיסוננטיות הזו בין מה שנאמר עליה על ידי שאר המנטורים. לגבי ליאוניל, זה לא אמין בעיניי. יכול להיות שזה איזה מדי, איזה גוון בהיר מדי של יהירות. זה נעלבת קצת? לא, אני צריך להזמין אותם לחוס קפה אליי הביתה והם יבינו בדיוק מי אני. זה פספוס בעיניי, ואני אומר את זה בצורה, אני עכשיו צריך להתנצל כל התוכנית הזו על השחצנות שמתייגים אותי בה. אנשים שמכירים... למה הם אומרים באמת שאתה שחצן ויהיר? מה גרמת להם לחשוב? כי אני לא קל לעיכול. למה? מה בכלל לא קל לעיכול? אני אוף מוזר, אני לא מכאן, אני הדבר הכי אמיתי שיש, ואנשים מפספסים את זה באופן אירוני. לגבי מה שאמרו כאן פה חבריי, אין לי בעיה עם יהירות, רמי. תראה, אביב לא פספס את זה. ועל כך אני מאושר שהוא מאמין בי, אני מעריץ אותו, אני... הופתעת מהבחירה שלו? לא. אני כאן בשביל להוכיח לעצמי קודם כל ולכל מי שיהיה בבית. אני לא רוצה להיות מתויג כשחצן ונרקסיסט. אני אומן, אני יוצר. אלו החיים שלי. הבמה זה החיים שלי. ומי שראה בזה כמו שהוא לא אמין, צר לי. אני רוצה להוכיח גם להם שזה המקום הכי טבעי לי בעולם.